2017. האמת שאף פעם לא היה תוכן טוב בארץ, כאילו ברמה חול. אני אגיד לך דוגרי, אני רואה אנשים ש... נגיד ארתור רדילנד, ואני חושב שהוא מאוד מוכשר, אבל משום מה, נגיד ארתור, פסטיבי, אנשים שמנסים לעשות תוכן חול, זה תמיד מרגיש, כאילו הם לוקחים את הרעיון של חול ועושים את זה, כאילו, לא יודע, ערבי כזה, ערוץ הופ כזה, לא יודע איך להסביר את זה, זה לא מרגיש לי. לא יודע, משהו שם חסר, אבל באופן כללי אני מסכים איתך, יש יוצרי תוכן, כאילו, התוכן פה ירד, משמעותית, ואין פה אנשים מעניינים. נגיד, אני זוכר שלך, כאילו, פעם הייתי יושב והייתי רואה לייבים, פתאום, לא יודע מה, 4,000 צופים, 5,000 צופים, עכשיו לייב 1,000 צופים, וכאילו, אני מרגיש שמשהו ביוטיוב ישראל כבר הפסיק לעבוד. פעם היו אנשים, היית משדר לייב פורטנייט, הגעתם... מבוים גם, נכון. מספרים מטורפים. היום איפה אתה לא... תשמע, שאתה אומר, כאילו יוטיוב ישראל, אני לא מסתכל על לייבים. לייבים פחות... אני אגיד דוגרי, אם הייתי רוצה הרבה מאוד צופים בלייב הזה, הייתי מצליח גם להגיע בלייב הזה ל-4 ו-5 אלף צופים, כי הייתי יודע בדיוק מה אני צריך לעשות, הייתי מכין תוכנית, שאני יודע שהתוכנית הזאת מביאה צפיות, אתה מבין? בלייב הזה, דוגרי, פתחתי אותו לכיף שלי, כאילו כזה, עסקתי סי, עסקתי ולון, עסקתי פוקר, דיברתי וזה. גם עכשיו יש לי קצת צופים, ולא אכפתי, כאילו זה לייב אינטימי כזה. מבחינת הלייבים, זה מרגיש, אני אגיד לך מה, זה מרגיש ממצא, כאילו שזה כבר די חונק, אבל כאילו אגיד לך משהו יותר מדאיג. אין לך יוצרים חדשים שנכנסים, אין לך גם אנשים שמביאים בשורה חדשה. מה זאת אומרת? אין לך אנשים שהם מעניינים, טובים, מביאים איזה משהו חדש, כאילו זה הכל אותו דבר, כולם מתיקים אחד מהשני, אותם פרצופים, אותו רונן ג'יג'י, אותו מסטרואד, אותו דיוויד טור, אותו פדרו פדרר, אותו פסייקואר, אותו, אחי די כבר, חנקתם אותי, כאילו אני בעצמי בתור בן שכאילו, שצורך תוכן, קשה לי מאוד להיות מבודר, מלייבים ספציפית. בגלל זה אני עושה גם לייבים פחות, אתה מבין? אני לא כמו פעם, כאילו אני מרגיש, אני אישית אבל, תחשוב, אותו 8 שנים משדר, אותו 8 שנים. חנק לי את החיים כבר, אני כבר רוצה, נגיד עכשיו, אני במיטל מתכננים, אנחנו דיברנו על זה ממש, שרוצים לטוס לחול, למדינות, באמת, הונג קונג, יפן, דברים כאלה, להוציא משם 4-5 סרטונים כל אחד, ולעשות תוכן באמת שהוא טוב, אתה מבין? להביא כאילו, קצת בשורה חדשה. אבל די, עוד לייב ולורנט, עוד זה, עוד פעם רונן ג'יג'י בוכה שעדה שאני מסתכל מול צ'יטרים, כאילו, זה פשוט לא מעניין. כן, אז לא יודע, פעם כאילו הייתי יכול לשבת ביוטיוב נגיד, לצפות בגיימר צ'אנל נגיד, שהיה בזמנו, והייתי כאילו יושב ונהנה. הייתי, כל פעם סרטון הייתי יושב מתפוצץ מצחוק, אבל נהנה. היום כאילו, לא יודע, אני לא, אין את זה, משהו חסר. הסרטון האחרון שלי, מה, ספלו נהנית? מה, וואלה, את האמת שאני כבר לא נוגע במחשב כל יום באימונים, אבל כאילו... בגדול, אני חושב שאתה בין היוצרי תוכן שאני הכי מעריך. וואלה, בן כמה אתה? אתה 18 כזה? כן, הגעתי כאילו פעם אחת בירושלים, היית בפסטיבל של הלוג'יטק ג'י הזה, וואלה, עולם. אני אגיד לך משהו, באמת, ואנשים לא שמים לזה לב הרבה פעמים, אבל תחשוב איך הכל חוזר על עצמו, סבבה? תחשוב למשל, זיגי, עדיין אותו זיגי, עדיין עושה את הלייבים שלו, של הפורטנייט, אותו דבר, כאילו, אין פה עכשיו איזה מספרים מטורפים גם לזיגי, זה כאילו קצת צופים, שיש עונה חדשה, יש את הבוסט של הצופים, נגמרת עונה חדשה, יש ירידה, עוד עדיין נעתקת בגלל. פסטיבי עדיין מזייף, שהוא מביים סרטונים, אותו דבר, בנזיני עדיין צמא לסאבים, ומבקש שאנשים יקדמו אותו, כאילו, הכל כל כך חוזר על עצמו בארץ, מרגיש לי, דיסרספקט לקהל, וכואב לי שהקהל פרייר, אתה מבין? כאילו, מה הכוונה? אני אישית נשבע לך באור שאני רואה, שאני מוציא סרטונים, התדירות שלי גם ירדה, כי אני מנסה שכל סרטון יהיה טוב, באמת. כאילו זה כבר 3 סרטונים ברצף של חודש אצלי, שעוברים 200,000, זה מספרים ממש גדולים, גם זה סרטון גיימינג, מראה בלייב שלי פשוט. מרגיש לי שאנשים לא מנסים להתקדם ולהשתפר, הם פשוט מעלים תוכן חוזר כל הזמן, נגיד אינדה גיים, סבבה, שהוא אחד האנשים הכי מוערכים ביוטיוב, עם הכי הרבה סאבים, עושה לך ולוגים שהוא הולך עם אמא שלו לסופר, הולך עם אבא שלו למחסני חשמל. אחי, למי אכפת מזה? כאילו בחייאת. כאילו, מרגיש לי שעל כל פליצה בן אדם דופק, שמע, היום הוא בעלי סרטון לוח מודעות למשל.
מרגיש לי כבר שהקהל, באמת שיש כזה קהל טיפש, שהוא פשוט אוכל הכל, ולמה גם להרשים אותו, למה להתאמץ בשבילו, אתה מבין? כי הוא הופך אנשים למפורסמים, והם הכי מביימים והכי זורקים כאילו עליהם. אתה מרגיש כאילו שאתה, איך להסביר את זה, ממצא את כל האפשרויות שלך ביוטיוב ישראל? תשמע, דבר ראשון, אין הרבה כסף ביוטיוב, באמת ביוטיוב ישראל. מה הכוונה? תחשוב, דבר ראשון, סטרימרים, אין לך פה כמעט סטרימרים יותר מדי, תשמע, אני אחשוף לך את זה, ואתה יודע שזה לא הרבה. היה לי תקופות שהייתי כל היום משדר, כל היום משדר, לא מול באמת סרטונים. הייתי מרוויח בין 90 ל-100 אלף שקל בשנה. זה, אתה יודע, זה 8,000 שקל, שמע, אתה לא נהיה עשיר מזה, אתה שורד מזה. בוא נגיד, שאם היום אני הייתי חי מכאלה סכומים, לא הייתי, שמע, תחשוב שרק המשכנתה שלי מעל 7,000 שקל. הייתי נשאר עם 1,000 שקל לחיות, הייתי מאוד עני, אם זה היה באמת המשכורת שלי. זאת אומרת, הלייבים, באמת אין פה בשורה חדשה בלייבים, אתה לא יכול להעלות את הרמה של התוכן שלך מהלייבים. מה זאת אומרת? הסרטונים שהם באמת טובים, אתה צריך כסף בשביל כאילו להוציא אותם. אני אעבור שנייה בתוכן שלי, זה סרטון, נגיד עכשיו אני מראה, מי שאוכל הכי הרבה פנקקים זוכה ב10,000 שקל, היה לי פה חסות של בייביט על הרבה כסף, אז יצאה הפקה מטורפת, עם צלמים וזוויות, ועורך מטורף, ועורכים וזה. נגיד המונגס עם 40 יוטיוברים, גם היה על זה ספונסר, היה אפשר להוציא רעיונות יותר טובים עם כסף שעומד מאחוריו. ברגע שאין כסף, קשה מאוד לעשות סרטונים טובים, אין מספיק כסף שנכנס פה ליוטיוברים, כי יוטיוברים פה זה על די כפות, זה לא יוצר תוכן כאילו, אתה מבין? אז תכלס, כדי לקחת את התוכן קדימה, צריך כסף. אין מה לעשות. נגיד, לכאן 11 יש כסף, לכל הערוצים הגדולים האלה יש כסף. ברגע שיוטיובר אין לו כסף, גם התוכן שלהם מאוד בינוני. זה בינוני. ליוטיוברים בחול יש כסף, כאילו, יש הבדל בצורה משמעותית בכסף? בטח. קודם כל, הצופה הישראלי, אני אגיד לכם דוגרי, בשיא הכנות, אני שידרתי גרנד RP. אתה יודע כמה הם שילמו לי, אחי? אני אומר לך, זה באמת סכומים משני חיים. הייתי יכול לשדר גרנד RP, אני חושף את הסכום הזה פה, הייתי מקבל 70,000 שקל בחודש, 70,000 שקל בחודש לשדר גרנד RP. אוקיי? תחשוב, אם היום הקהל שלי היה נהנה מגרנד RP וצופה ומשחק, אני מיליונר, אחי. אני מיליונר. אבל הקהל פה, עזוב את זה, כאילו גרנד RP זאת בחינם, כאילו להיכנס וזה. כאילו, אם באמת הקהל שלי, או שלא רק שלי, הוא יודע מה, סתם אני אומר שלי, אם קהל היה באמת, כאילו, קונה, הוא היה כאילו קונסומר טוב, מרגיש לי שהקהל הישראלי, במיוחד הגיימר, הם כאילו תפרנים קצת, אתה מבין? כאילו, תחשוב, אם עכשיו אני בא ומפרסם אוזניות ו1,000 אנשים קונים. אתה יודע, באמת רק הדבר הזה, זה היה ממש עוזר לי. שמע, אני יכול להגיד לך שאני מצליח למלא, נגיד, מסעדות. אני עשיתי את הסרטון שווארמה שלי, חזרתי למקומות האלה, השווארמות אמרו לי, שמע רונן, אתה מטורף, פיצצת לנו את המסעדות חודשים קדימה. אבל בואו אני אגיד לכם דוגרית, שאם עכשיו הייתי ממליץ לכם על אוזניות גיימינג, הכי נוחות, הכי טובות, מטורפות, ב150 שקל. ואני חותם לכם, ואתם מאמינים לי. היה פה, באמת, ותהיו כנים, באמת עכשיו יד על הלב, הייתם קונים את האוזניות האלה? אני, מה ההיפריק שלי? מה זה למה לא אמרת את זה? איכשהו ששידרתי גרנד RP, התחננתי שאנשים ייכנסו, אמרתי חבר'ה, הם הסיבה שאני מצליח להחזיק את הבית, אם לא גרנד RP, היה לי פה חובות על הבית כאילו. כן, אבל עוד פעם. למה לא אבל? יש כאלה אבל שהולכים כאילו יותר כמו עדר. תשמעו, שקונים אוזניות, רגע, מישהו כותב, אם האוזניות האלה הכי טובות הייתי קונה. קודם כל, האוזניות הכי טובות בעולם לא יכולות לעלות 150 שקל, בוא נסכים על זה. אבל האוזניות האלה למשל, ואני באמת מפרגן באהבה HyperX Cloud